יש לי שאלה לגבי מה שאמרת עכשיו. אני מצליח להבין בעצם לפי מה שאמרת, זה שבאיזשהו מקום, בוא נגיד, אם רע לך, אתה בוחר לעצמך שזה יהיה רע, אוקיי? באיזשהו מקום. זאת אומרת, אתה יכול לשלוט על זה. אתה תגיד מה אתה רוצה לשאול, לא אכפת לך מה אמרתי, מה לך מציק? אוקיי, זה מטריד, זה מטריד אותך? מי במידה? תגיד מה שמטריד אותך. לפי, סתובבת, כל אמרת שבן אדם, גם אם הוא יקבלו לי... תקשיב, תלמד משהו, תלמד משהו. לא משנה מה אמרתי, כל מה שאמרתי, לפח, איפה הפח שם, זרוק. אפילו יש פח שקוף, זרוק לי פח שקוף. מה אתה חושב, מה אתה רוצה, מה השאלה שלך? אני לא אמרתי כלום, אני חוזר. בקשר למה שאמרת מקודם, גם אם אתה מתחת לתאום, זאת אומרת, רע לך, אתה מוצב, אתה נמצא בו ורע לך, אוקיי? זה יכול להיות במצבים שבוא נגיד, מישהו קרוב אליך הלך לעולמו. דברים כאלה, מישהו יכנס לכלא. אני לא חושב שמישהו יוכל לבוא ולהיות שלם עם עצמו ב-100% ולהגיד, וואלה, טוב לי במקום שאני נמצא בו, או טוב לי שהבן אדם הזה שהלך ממני, לא יודע, אני יכול פשוט להיות טוב עם זה. נכון, אני מסכים איתך. ולכן, בן אדם תמיד ימשיך לסבול. ולכן, אל תצפה לא לסבול. אם תבין את זה, לא תסבול. שמעת? כן. לא. אם תהיה בטוח שמה שאמרת נכון, לא תסבול. אם תהיה בטוח, אם אתה תהיה בטוח ב-100% שכשמישהו במשפחה שלך מת, אתה לא יכול להיות שמח מזה, 100% אתה בטוח מזה. אתה יודע, מישהו נגיד במשפחה שלך סובל, חולה, ורע לך. למה רע לך? כי אתה לא רוצה את זה, אוקיי? עכשיו. עכשיו, למה רע לך? כי אתה רוצה שלא יהיה לך רע מזה. נכון. דוגמה, נגיד שעכשיו מישהו עומד למות ורע לך מזה. ואז, עכשיו, מה הבעיה? אז רע לך מזה. אתה אומר, לא, אני לא רוצה שיהיה לי רע מזה, אני רוצה שלמרות שהוא חולה, שלא יהיה לי רע מזה. זאת אומרת שאתה חושב שיש אפשרות שגם הוא יהיה חולה וגם לא יהיה לך רע מזה. אבל אם אתה תהיה בטוח, אם אתה תהיה בטוח במה שאתה אמרת, שאם מישהו חולה, אז מוכרח שיהיה לך רע מזה, זה אם תהיה בטוח בזה ב-100%, זה ישחרר אותך מהמחשבה שאומרת, אולי אני יכול לא להיות רע, אולי אני יכול לא להרגיש בגלל זה רע. ואז ממילא, לא תרצה את זה, ואז ממילא, לא יהיה לך רע מזה שרע לך כשמישהו במשפחה שלך חולה. אתה הבנת? מה הבנת? רגע, רגע, מה הבנת? שיהיה במידה ואני אהיה בטוח, זאת אומרת, אני אמור להשלים עם זה, ככה או ככה יהיה לי רע. לא, אמרתי, לא, אתה לא אמור כלום. אמרתי, אם תהיה בטוח ש... אז. לא, אתה לא אמור כלום. רק אמרתי שאם אז. אמרתי שאתה אמור לעשות משהו. אמרתי, אם אתה תהיה בטוח שאם אמא שלי חולה, אני חייב לסבול. אז אתה לא מצפה לו לסבול. וזהו. היא חולה. מסקנה, אני צריך לסבול. זהו. ואז כולם אמור להשלים עם זה? לא! להיות שלם עם זה? לא! אבל בסדר שאני אמור לסבול? לא, זה יקרה מעצמו, תקשיב, מעצמו, אתה לא אמור להשלים עם זה. בן אדם סובל כי הוא חושב אולי אפשר אחרת. אבל אם אתה בטוח ב-100% שאין אפשרות אחרת, אז אתה לא רוצה את זה, אתה אחרת, אז אתה לא סובל. מה הבנת? אתה הבנת? פחות או יותר, כן. אתה לא הבנת? לא, אתה יודע מה זה אומר אם לא הבנת? רגע, תעצור, אתה יודע מה זה אומר אם לא הבנת? מה זה אומר? שנסביר עוד פעם. לא, בסדר, אני חייב לשאול. גם זה... מה שכאילו, בגלל ש... אני, מה שאני מבין, הוא שורה תחתונה, שהוא רוצה שתהיה המציאות שתהיה אחרת. בגלל זה הוא סובל. כי... בוא נתחיל מההתחלה. בן אדם סובל כי הוא רוצה לשנות המציאות. אנחנו מסכימים? אם אתה לא רוצה לשנות, אין, לא סובל. בסדר? אבל אם אתה מכיר מציאות... תעצור. Okay. קודם כל, אנחנו שלב מבודדים. סובל כי רוצה לשנות, נכון? עכשיו, רוצה לשנות כי חושב שאפשר לשנות.
לא, בוא נגדיר אחרת. רוצה לשנות כי מסוגל לחשוב על משהו אחר. אם אני לא אהיה מסוגל לראות את עצמי שמח, אני לא יוכל לרצות להיות שמח, אז אני לא אהיה עצוב. נגיד שמרביצים לך, אולי זה כואב לך. למה רע לך? כי אתה אומר, הלוואי שהייתי יכול עכשיו לשבת את הבית שלא מרביצים לי. זאת אומרת שאם לא היית יכול לדמיין, אם נגיד הוא מוחקים לך את הזיכרון, שאתה לא יודע מה זה אין כאב. לא, מרביצים לך. כן, כן. אבל מוחקים לך את הזיכרון שאתה לא יכול לדמיין שלא מרביצים לך. זה לא משנה את הרכבים אותו שאתה שוב הבית. אותו דבר, לא? זה נכון, אבל תקשיב עוד פעם. זה נכון? אבל עוד פעם תקשיב. מרביצים לך. למה הרע לך? כי אתה לא רוצה את זה. מה אתה רוצה? מה ההיפוך שלו? שבת בבית שלו. שבת בבית. אם מוחקים לך את הזיכרון, שאתה לא יכול להיזכר בשום דבר שלא מרביצים לך. מבחינתך, חייב להיות שרביצו לי. אתה לא יכול לחשוב שלא מרביצים, אם אתה לא יכול לחשוב שלא מרביצים לך, אם אתה לא יכול לדמיין מציאות שלא מרביצים לך, אז מה קורה? אז אתה לא יכול לרצות מציאות שלא מרביצים לך. ואז מה קורה? לא רע לך מזה שמרביצים לך. אז גם אם מרביצים לי לא רע לי? כי אתה לא יכול לרצות אחרת. אז אני רוצה כאילו שרביצו לי? לא, אתה לא רוצה ולא לא רוצה, זה לא משנה אותך. אה, אז אני לא רוצה ו... לא רוצה ולא לא רוצה. אתה שווה נפש, אתה שווה נפש לנפש. זה יכול להתחבר כאילו לכל נושא של סבל, מה שאתה מתאר? כל נושא. דוגמה, אשתך בגדה לך. בגדה. עכשיו, אם מהיום שהיית נולד, היו אומרים לך, תקשיב, כשמתחתנים, אחרי 7 שנים בוגדים. כמה מסבירים לך? ככה מסבירים. אתה רואה, תקשיב, אתה רואה את האש שורפת? מים, משפח, 7 שנים ספור, בוגדים. אוקיי? זאת אומרת, מראש אתה יודע שיבגדו בך. עכשיו בגדו בך, אתה יכול להתרזב? לא. אולי טיפה, כי אתה יכול להגיד, אבל למה העולם ככה? לא רוצה שיהיה ככה. אבל בוא נניח שאתה משוכנע שחייב שתבגוד בי. חייב שתבגוד בי. אתה אומר, גם אם אלוהים יגיד שלא תבגוד בי, אני יודע שתבגוד בי. מה? שאלה הזאת. אתה כאילו לא יכול אפילו לחשוב שלא תבגוד בך. אוקיי, נו, הלכתי עד הסוף כמה. אז אם היא בוגדת בך, זה מפתיע אותך? אתה מוחזב מזה? לא. אתה אומר, מה זאת אומרת? אני רואה שדעתי שהיא תבגוד בי. אפילו לא רציתי שהיא לא תבגוד בי, כי אין אופציה כזאת. כן. אין אופציה כזאת. לא, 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 הוא לא מופתע, זה לא אפשרי. הוא לא יכול אפילו לדמיין. גם אם לא תבגוד בו, הוא יחשוב שהיא בגדה בו. גם אם אתה לא רומת, כאילו אני חיים מהמחשבה הזו. זאת אומרת שאם אתה בטוח שיהיה רע, אז אתה לא רוצה את הטוב. אם אתה לא רוצה את הטוב, אז לא רע. כבר לא סובלים. לא טוב ולא רע. אתה מבין? כשאתה רעב, רע לך בגלל שאתה יכול לדמי שאתה שבע. אם אתה לא יכול לדמי שאתה שבע, אז לא רע לך שאתה רעב. עכשיו, איך אתה התחלת את המשפט? מה אתה אמרת? אתה אמרת, אבל בן אדם, שמישהו חולה במשפחה שלו, הוא לא יכול להרגיש שזה טוב. כן? אבל אם אתה היית בטוח שאם מישהו במשפחה חולה, אני חייב להרגיש רע, אין אופציה נוספת. אז עכשיו מישהו חולה, אתה אומר, טוב, עכשיו אני חייב להרגיש רע, אין מה לעשות, זהו, נגמר. זה כאילו משחרר אותך מהתנגדות למצב. כדי שאתה תרגיש רע, אתה צריך לחשוב, אולי זה לא חייב, אולי אפשר לשנות, אולי יש פתרון, אולי יש תרופה. אבל אם אומרים לך, אין תרופה, לא משנה מה תעשה, ככה. אוקיי, זה מה יש, נכון? מה הבנת? תסביר. שאם במידה והייתי שלם בזה שרע לי... מה זאת אומרת שלם? מה הכוונה? זאת אומרת, שאם במידה והייתי נגיד בכלא, לא הייתי יודע, אוקיי, עכשיו אני בכלא ב-100% ואין לי דרך לצאת מפה ואני צריך להיות אולי אחרי את החיים שלי, ולא משנה מה יקרה, אני לא אצא מפה. גם אם חייזרים יבואו, לא יצליחו להוציא אותי. סגור על זה, סופי. שאלה, איך נסגרים? למה לא הייתי סובל? כי? כי מה היה גורם לך? מה זה היה גורם? כי למה אתה סובל? למה אתה סובל? אתם משלים עם זה, וזהו. לא, הוא לא היה משלים. הוא לא היה חושב שזה יותר טוב. כדי לסבול, אתה צריך לרצות משהו אחר. כדי לרצות משהו אחר, אתה צריך להיות מסוגל לחשוב על משהו אחר. אם אתה יכול לדמיין את עצמך מחוץ לכלא, אתה תרצה להיות מחוץ לכלא. אבל אם אתה אפילו לא יכול לדמיין את עצמך, אתה כל כך בטוח שאתה תהיה בכלא, עד כדי כך שמישהו אומר לך,
אתה בכלא? אתה אומר לו, מה זה אני בכלא? למה יש מחוץ לכלא? מה זה מחוץ לכלא? אמרת בכלא. נגיד שמישהו אומר לך, דוגמה, יש לך בגדה בך. אתה אומר לו, מה זאת אומרת בגדה בי? למה יש כאלה שלא בוגדות? וכאילו אני הולך כאילו בכמה, כאילו אני לא מכיר משהו אחר, מכיר דבר אחד. זה עולה פה, זה הרגע אתה מכיר. רגע, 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 אני בא להעיר, כל זמן שאתה חושב, כל זמן שאתה חושב שאתה בבעיה או משהו, כאילו כל זמן שאתה יכול לדמיין משהו אחר, אז אתה עוד לא, אז זה אומר שאתה לא בטוח שאתה חייב להיות פה. אבל כרגע במצב הנוכחי היום, אני לא חושב ש... ולכן מסקנה, מה זה אומר? רגע, ולכן מה אתה לא חושב, כן? שאני אוכל להגיע לסיטואציה כזאת ב-100%. ולכן, רגע, תעצור. ולכן תספר. תעצור. ולכן תמיד נזכר. מה אמרת? אמרת, אני לא חושב שאני אוכל להיות בטוח ב-100%. ולכן אתה תמיד תרצה לשנות, כי תמיד יהיה לך ספק, אולי אפשר לשנות, ולכן תמיד תסבול. לא, מהסיבה שבסך הכל נראה לי אנחנו בני אדם, המחשבות האלה קופצות לנו באופן טבעי. נכון, ולכן. משתנות לנו כל רגע. ולכן, אין לזה פתרון, זה בדיוק מה שאני מנסה להסביר. אבל אם תדע ב-100% שאין לזה פתרון, אז לא תסבול יותר. אתה לא מבין שבעצם עכשיו החלפת רק את הבעיה כמו בהתחלה? מה אמרת? אמרת, אני לא חושב שאני יכול... מה אתה חושב? אבל זה יכול להיות רגעי. בוא נקדם אותך קדימה, עזוב, שכח. אני חושב הכל טוב. עובר חצי שעה, שכח, תקשיב, תקשיב משהו, תקשיב, שכח הכל, בוא נתקדם קדימה.